שלום, מה היה שם בעגל? הם האמינו באלוקים או האמינו בעגל? הרבה מהם קודם הם אומרים, נעשה ונשמע, שמור אנוכי השם אלוקיך, פתאום מאמינים בעגל? מה, איך זה, מה, כולם השתנו פתאום בבת אחת? התשובה היא מאוד פשוטה. לפעמים אנשים נסחפים אחרי משהו שקורה, למרות שהם באמת לא שם. הם לא הולכים עם האמת שלהם, הם הולכים עם דעת הקהל. גם בבחירות יש דברים כאלה לפעמים. והתורה מספרת לנו את הסיפור של העגל, לא בשביל לספר את החסרונות של מי שהיה פעם, שאנחנו לא נהיה במקום הזה. כשאתה יודע משהו שהוא לא אמיתי, גם אם כולם סביבך אומרים לך, זה נכון, בוא, יאללה, וגם אם אתה אולי רעב וכולם אומרים, זה בסדר, סבא שלו רב. לא, לא. גם אם בא לך נורא, וגם אם כולם עושים את זה, תהיה אמיתי. תהיה אמיתי, כי בסוף על דבר כזה אפשר לשלם מחיר יקר מאוד. ומגיע רגע ההתפקחות, ומגיע משה רבנו, ושובר את הלוחות, וטראומה. מילים אחרות, לך עם האמת שלך. עד הסוף.